שלום לכולם, אני נועם, ואתם צופים במשחק מספר 2 בסדרה הזאת בין פליילינג לוונדטה. פליילינג בתור הזרג הצהוב פה בחלק העליון של לוסט טמפל, וונדטה בתור הטרן הירוק בחלק הימני של לוסט טמפל. ונום נכנס למשחק, לא ברור לנו מי זה ונום בכלל, ואנחנו מבקש ממנו יפה מאוד שהוא יצא, אבל זה לא משנה בכלל, כי אתם עכשיו צופים בישראל נגד טורקיה. זהו משחק רשמי של נבחרת ישראל בסטארקראפט 2, והם הולכים עכשיו לשחק כאן, והמיקומים הקרקעיים האלה, המיקומים האוויריים קרובים. אני קצת מלולל עם כל הדברים שאני רוצה להגיד לכם. אני רוצה להגיד לכם שאתם צופים פה בישראל נגד טורקיה בסטארקראפט 2, והמצב הוא כרגע 1-1 בכל הסדרה. בסט הזה אנחנו כרגע ב-1-0 לפליילינג, ופליילינג זה סדרה של הטוב משלושה, ופליילינג ניצח במשחק הקודם עם התקפה מאוד מאוד אגרסיבית ומאוד מאוד מהירה של 6 רוצ'ז. זה לא היה רעש, אבל זה היה מאוד אגרסיבי מאוד במיקומים קרקעיים קרובים. והוא הצליח לנצל את העובדה שוונדטה כמעט לא בנה דברים בבסיס שלו. היה לו בסך הכל מורודר אחד, גוסט אחד ומרין אחד, והוא הלך על כל הטכנולוגיה שקיימת במשחק בכלל. היה לו פקטורי, היה לו סטארפורט, היה לו גוסט אקדמי, אבל לא היה לו צבא, ופליילינג השתמש בזה לטובתו, ופליילינג ניצח את המשחק ההוא. ונראה מה האסטרטגיה של פליילינג למשחק הזה. וונדטה עכשיו ישלח את ה-SCV שלו למקום הנכון וימצא את פליילינג אחרי שהוא ראה את האוברלורד הזה כאן. ונדטה פותח סטנדרטי לגמרי, ובוא נראה מה פליילינג עושה. הוא מציב כנראה, כן, הוא הולך על פסט אקספנשן, אז פליילינג הולך על הצ'רי ב-15, אז יהיה לנו פה 15 הצ' ווונדטה יראה את זה עוד מעט, ונראה מה הוא בוחר לעשות, אם להיות אגרסיבי או פשוט לתת לשחקן הזרג להתרחב בשלום. יהיה מעניין מאוד לראות. כמובן זהו לא סטמפל, ושימו לב לצוק הזה שעומד כאן מעל ההתרחבות. אפשר להציב כאן טנקים, אפשר להציב כאן כל דבר בערך שיורה, ואנחנו מבקש יפה מאוד מוונום לצאת, ואנחנו לא יודעים מי זה וונום. וונום יוצא מהמשחק, אז אפשר להמשיך בשלום. ויותר מעניין עכשיו מה שקורה במשחק. אקספנשן ירדה, הוצבה ב-15, הספונינג פול הוצבה לה ב-14 ככל הנראה, ופליילינג ממשיך לבנות לו דרונס. נעבור לפרודקשן טאב ונראה שיש לנו ספונינג פול בדרך, הצ'רי בדרך, עוד שני דרונס בדרך, ופקטורי שוב פעם. כנראה זה יהיה שוב סביל דומה מוונדטה. פעם קודמת הוא לא הלך על 1-1-1 סטנדרטי, היה לו גם כן גוסט אקדמי, אבל זה התכנון של וונדטה, וזה משהו רגיל לעשות נגד זרג, ואנחנו נראה אם זה ביל טוב, ואנחנו נראה בדיוק האם פליילינג יראה את זה בזכות האוברלורד הזה כאן. הוא מציב אותו כאן, אז הוא לא יראה את הפקטורי הזאת בינתיים. האוברלורד השני שלו כאן, הוא צריך להזיז אותו לכאן. שימו לב, ברגע שהוא מעל הצוק, הכוחות הקרקעיים לא יראו את זה, את האוברלורד הזה, ונראה אם פליילינג יצליח להיות אגרסיבי שוב פעם ולקבל את היתרון. עכשיו יש פה הרבה יותר מרינס, יותר שוונדטה. הוא פוחד, הוא ראה מה קרה במשחק הראשון שהוא לא בנה שום יחידות, הוא חוסל על ידי פליילינג. פליילינג עכשיו קצת פחות אגרסיבי, יש לו את האקסטרקטור בדרך, קורא לו גז בינתיים בשמחה, פונה לו זרגלינגס בשמחה, ושוב פעם רואוצ' וורן מצדו של פליילינג, הפעם עם אקספנשן. אז אנחנו נראה אם פליילינג יהיה אגרסיבי שוב פעם. האוברלוד הזה ירד לכאן וראה שום דבר בכלל. אבל וונדטה הולך על 1-1-1 סטנדרטי יותר הפעם. יש לו הליון אחד מוכן, יש לו שלושה מרינס, זהו, שלושה מרינס, שתי סיביז והליון, ועכשיו הוא הולך להיות אגרסיבי עם הכוחות שלו וללכת להציב לחץ על היריב, והאוברלורד הזה יצליח לשרוד כמובן ברגע שהוא עלה על ה צוק, אז הוא יהיה בסדר גמור, ופליילינג עכשיו יסוג אחורה, והוא ראה את ההליון, הוא יודע שיש פקטורי על המפה, הוא יודע שיש ריפיינרי אחד בלבד, ויש לנו כאן טק-לאב על הסטארפורט עם ריפיינרי אחד בלבד, אז יהיה בהחלט מעניין לראות מה הולך לצאת מוונדטה. וונדטה עכשיו מתקדם קדימה, המרינס שלו עדיין לא הגיעו, יש לו כאן שלושה מרינס, שני הליונס וכמה SCVs, ומה יש לפליילינג? לפליילינג יש בסך הכל ארבעה דרונס, ועוד שני רוצ'ז בדרך, ועוד שישה, זרגלינגס, והזרגלינגס עכשיו צריכים להיזהר מאוד מאוד מהרוצ'ז, מההליונס, ההליינס האלה עכשיו תוקפים את ה זרלינגס, הזרלינגס נפלו, הרוצ'ז כאן למעלה, והרוצ'ז עכשיו עובדים על הליונס, ההליון הזה נופל, ההליון השני גם כן בדרך ליפול עוד מעט, ויוצאים עכשיו שישה זרלינגס, והם מצליחים לנקות את המרינס, אבל ההליון הזה ניסה להיות מתוקן על ידי ה-SCV, ה-SCV חוסל, וההצ'רי הזאת תהפוך ללר עוד מעט, ופליילינג עכשיו, האם פליילינג איבד מלכה? אני חושב שכן, לא נעים בכלל, אבל מה זה משנה, כי יש לנו לר בדרך, ויותר חשוב מזה, יש לנו בנצ'י בדרך, בונקר גם כן בדרך, ופליילינג לא יודע שזה בא בכלל, הוא עכשיו הולך לעלות לפה עם הזרלינגס שלו,
והוא לא יראה שום דבר שקרוב לבנצ'י בכלל. קלוק גם כן בדרך, אז ונדטה הולך על קלוק בנצ'י, יש לו סוף סוף את הרפיינרי השנייה שלו, ועכשיו הזרגלינגס עולים למעלה ונראה בדיוק מה הוא רואה. פליילינג לא רואה שום דבר בכלל, הוא נלך לסגת אחורה עם הזרגלינגס שלו, הוא יעלה לפה שוב פעם שני רוצ'ס וינסה להיות אגרסיבי איתם. כן, הוא הולך לעבוד על הספליי דיפו הזה, ומה פליילינג בונה? פליילינג בונה מלכה נוספת כאן. יותר חשוב לראות האם הוא בונה הידרליס דן או ספייר, כי זה מה שיציל אותו נגד הקלוקד בנצ'י, למרות שיש לו את הלר ויש לו את האפשרות לבנות אוברסיר, והוא בונה ספייר, אז הוא בונה ספייר, ועכשיו הבנצ'י נכנס לכאן והבנצ'י תגיע לכאן, ויש כאן מלכה אחת בלבד נגד בנצ'י, ופליינג עכשיו צריך לסגת אחורה עם המלכה הזאת לפני שהיא תחוסה על ידי הבנצ'י. הוא בוחר להיכנס לעימות כי זה לא משנה כבר, הוא לא יצליח לסגת איתה בשלום, והאוברסיר הזה בדרך, המלכה הזאת תיפול, והבנצ'י הזה יישאר בחיים עם 14 HP. מה עם המלכה השנייה? היא תגיע לכאן עוד מעט, ולבנצ'י לא, אין קלוק, הבנצ'י טיפול, הבנצ'י עכשיו עם 4 קילס, 5 קילס, אחד מהם על מכה. הבנצ'י הצליחה לחסל 4 דרונס, זה לא כזה נורא, האוברסיר הזה הסתיים בהצלחה, אז פליילינג איבד מלכה ו5 דרונס, לא איבוד נורא, ויש לו את האקספנשן בדרך, ונסתכל על האינקאם טאב, והאינקאם טאב מראה לנו שפליילינג עם 27 דרונס, לעומת 22 SCVs בלבד, והוא על שני בסיסים. והוא קורא מ-4 גז, והבנצ'י השנייה מגיעה לכאן והיא תתחיל לעבוד עכשיו על הדרון שוב, ויש כאן שני מלכות, והשני מלכות תתחילו לעבוד על הבנצ'י הזאת, היא עדיין ללא קלוק. מה קורה עם הקלוק? הוא ביטל את הקלוק, הוא בכלל לא רוצה לחקור קלוק, זה לא מעניין אותו בכלל קלוק, הוא רוצה להתרחב, הבחור שלנו רוצה להתרחב, לא הבחור שלנו, הבחור שלהם, ווונדטה רוצה להתרחב, ווונדטה ראה את הספייר, ווונדטה בנה כאן אנג'ינירינג ביי, והוא מתחיל לבנות כאן ספליי דיפו, זה לא יעזור לו נגד מיוטליסקס. מה קורה? זה פליילינג בבסיס, יש לנו 5 מיוטליסקס בדרך, יש לו כאן 2 מלכות, וכאן עוד מלכה נוספת, והוא הולך לבנות הרבה מאוד מיוטליסקס, ולהיות אגרסיבי איתם, והאוברסיר הזה עכשיו נכנס לכאן, והוא רואה שאין כאן טורטים, והוא יכול להיכנס ולהתחיל לעבוד, ומה יש לוונדטה בבסיס שלו? איזשהו טנק ו4 מרינס, והאוברסיר הזה עשה את הוומיט שלו, עשה קונטמינט לפקטורי הזה, והוא יצליח לסגת כנראה בשלום. ותראו מה קורה, החמישה מיטות האלה מגיעים לכאן, מתחילים לעבוד על המרינז האלה, והמרינז האלה הם ללא סטים, והמרינז ללא סטים הם ייפלו מהר מאוד למיטליסקים האלה, ומרינז יחסים לבונקר, אז עכשיו הם יצליחו לשרוד לעוד יום. פליילינג צריך להתחיל לעבוד על מיסל טורטים האלה שנבנים, ה-CV הזה חוסל, מיסל טורט הזה ייפול גם כן, והוא צריך עכשיו להיזהר, לא לאבד את המיוטליסקים שלו, ועכשיו ודאטה יעשה מה שהוא יכול, לא, הוא מבטל את המיסל טורט הזה כנראה, הוא מאבד אותו אפילו, ופליילינג עובד עכשיו לאנג'ינירינג ביי כדי שהוא לא יוכל לבנות עוד טורטים. ומה בונה פליילינג? פליילינג בונה עכשיו הרבה מאוד דרונס, אנשים, פליילינג בונה דרונס, והוא צריך להיזהר מאוד מהבנצ'י הזאת שנכנסת לכאן, יש לו כבר 2 קילס, מאוד מאוד אגרסיבי המיוטליסקים שלו. הבנצ'י נכנסת לכאן, מתחילה לעבוד על הדרונס, כן, מתחילה לעבוד על הדרונס. פליילינג עכשיו ישים לב לזה וישלח את המלכה שלו לכאן, נראה אם הוא שם לב לזה מהר. יוצא כאן וייקינג אחד, והווייקינג הזה עם מייקרו ינסה לעבוד על המיוטליסקים. פליילינג בוחר לסגת, לא, הוא בוחר לתקוף את הווייקינג. מה קורה עם הבנצ'י? הבנצ'י הזאת נסוגה לאחור, יש לי הודעה בסקייפ, אני מצטער על זה. הבנצ'י עם 7 קילס, מתוכם 5 דרונס לפחות, ו... המיוטליסקים האלה חיסלו את הווייקינג, כנראה כן, אבל מיוטליסק אחד נפל. ומה עוד אנחנו רואים ברחבי המפה? הבנצ'י הזאת, כן, היא עדיין כאן, היא מאוד מאוד מעצבנת. פליילינג אולי יכול לשלוח איזה מיוטליסק אחד אחריה, זה לא יהיה נורא, כי יש לו עוד 5 מיוטליסקים בדרך. והתור הזה יוצא, התור יצא, ונטה בנה ארמורי בכל הזמן הזה, לא שמנו לב, הוא צריך להיזהר, פליילינג צריך להיזהר על המיוטליסק הזאת, לא, לא, שלח אותה מכאן, הוא יאבד את המיוטליסק הזאת, חבל מאוד. עכשיו הוא שולח את המיטליסק שלו לכאן, הוא צריך לזכור שיש כאן בנצ'י, כי הבנצ'י הזאת ממשיכה לעבוד על הפרוב, על הדרונס שלו, והיא מצליחה לחסל דרונס, ממשיכה להפיל דרונס, כבר יש לה 10 קילס, והיא דיפול עכשיו עם 10 קילס. פליילינג מאבד כמה דרונס, נסתכל על האינקאם טאב ונראה שיש לו 32 דרונס בלבד, אבל יש לו 2 בסיסים, אז ההכנסה שלו טיפ-טיפה גבוהה יותר, לא, ההכנסה שלו קטנה יותר, 37 דרונס, 41 דרונס. פליילינג עכשיו סיים לבנות כמות מטורפת של דרונס, ועכשיו הוא הולך להיות אגרסיבי שוב פעם עם המיטליסקים שלו, אז נסתכל על ההכנסה שוב פעם ונראה שיש לו 41 דרונס, לעומת 29 SCVs, ועוד מעט הכלכלה שלו תתפוצץ. ווונדטה עכשיו עם הסור הזה כאן, ויש כאן הרבה מאוד מיוטליסקים, ופליילינג צריך להיזהר, לא, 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 לא לתת להם להתקרב, ופליילינג עכשיו ייסוג אחורה עם המיוטליסקים שלו, הוא נסוג בתזוזה, פקודת תזוזה. זה מה שחשוב בשביל לא לקבל את הספלש המטורף של התור. יש לו כאן הצ'רי נוספת, ונסתכל מה השחקנים שלנו עושים מבחינת APM. פליילינג עם 127 בממוצע,
ונדטה עם 179 ממוצע מבחינת ה-APM, פליילינג עכשיו נכנס עם המוטליסקים שלו שוב פעם, צריך להיזהר מאוד מהתור, למרות שיש לו הרבה מאוד מוטליסקים, עכשיו הוא נכנס לכאן, הוא צריך להיזהר, לא לאבד לתור, זה האימות האמיתי, ברגע שאתה תוקף משהו, המוטליסקים נכנסים לקבוצה, ופשוט מאוד נעלמים לספלש דמג', פליילינג מרחיב עכשיו את הקריפ שלו, זה חשוב מאוד, זה טוב מאוד בתור זרג, הבסיס השלישי שלו בדרך עדיין לא הסתיים, והוא עושה ריסרצ' לבורו, ריסרצ' הוא חוקר את הביינלינג ספיד, זרגלינג ספיד, מטאבוליק בוסט, ויש לו ביינלינגס בדרך, אז זה הולך להיות צבא אמתני של מיוטה, ביינלינג, זרגלינג, גם כן אני מניח, וזה הצבא החזק מאוד של הזרג, ראינו הרבה מאוד שחקני זרג טובים מאוד משתמשים בזה, ועכשיו הוא הולך לשלוח לכאן את האוברסיר, לראות מה קורה בדיוק, יש לו את הצ'יינינג, כאן למטה הוא עושה, קונטמינט על הברגס הזה, יפה מאוד, פליילינג שחקן מאוד מאוד אגרסיבי, כל הזמן תוקף עם מוטליסקים שלו, משתמש באוברסיר שלו, ויש לנו כאן סנטריפיוגל הוק, זה המהירות של הביינלינג, יש כאן הרבה מאוד טורטים, פליילינג מאבד עכשיו מוטליסק אחת, והוא יסוג עם מוטליסקים שלו לאחור, הבסיס השלישי שלו כבר כאן, פליילינג מאבד גם... סליחה, מאבד אוברלורדים ומאבד ספליי וספליי בלוק. אני מסתכל שוב פעם על האינקאם טאב ויש כאן סקן של ונדטה, הוא רואה את הבסיס הזה ותראו מה קורה, 2000 מינרלים הכנסה לעומת 1200 בלבד לטובתו של פליילינג עם 60 דרונס לעומת 42 SCVs ועכשיו הכלכלה שלו מתפוצצת, הוא על 3 בסיסים, אחד מהם גול לעומת 2 בלבד של הטרן וכרגע אני שפכתי מים על האכבר שלי אז אני... אני מקווה מאוד שאני אוכל להמשיך לזוז עם האכבר הזה עוד מעט. כן. סליחה, אני מצטער על מה שקורה פה עכשיו, האכבר שלי לא בשליטה, אני אעבור לשליטה, לראייה של פליילינג בשביל נראה מה הוא רואה, ואני אנסה עכשיו לייבש את האכבר הזה, טוב מאוד שיש נמחתות אף באזור.